ונתחיל עם הגברת הראשונה, ונכון להרגע אולי גם האחרונה של הפופ הישראלי. אני נורא כנה. ואני טיפוס מאוד אימפולסיבי. אני נורא מוזיקלית. כן, את יודעת, אני טיפוס מאוד סנטימנטלית, אני רק שנית נורא. ואני פשוט טיפוס מאוד צנוע, שלא מדברת על מה אני עשיתי ומה אני תרמתי. קטונתי מלפרגן לעצמי. הדור הצעיר רואה בדנה זמרת לכל דבר. כל העניין האישי בכלל לא משנה לו. כשתשאלי ילדים מה זה דנה, הם יגידו, זה זמרת שהייתה פעם בן בשיא הטבעיות. סרט שוברים. את הסרט שוברים, כן. קורין ויזהר. כן, לא, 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 לא קורין, גלי עטרי ויזהר כהן זה היה. לא, לא, יזהר אשדוד. יזהר אשדוד וגלי עטרי. וגלי עטרי, כן. אבל גם לקורין היו שירים בסרט. אני גדלתי על קורין אל על. סינדי לאופר הייתה אלילה שלי, אני אף פעם מוסבתי את מדונה, לא יודעת לה, מחוץ מהאופנה והלוק שלה והקליבים והכל. קראתי שאת חולמת להיות בריטני ספירס בי, הישראלית. לא, לא, בכלל, לא, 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 אוי ובוי, לא. אז עדי אנשים גדלו כאן עם יותר מדי חשיפה לגיטרות וחיי, ולמוזיקת רוק. כל פלוטר שמחזיק גיטרה ביד מוכנים להריח את הסירחון שלו. הגברת הראשונה, ונכון להיום אולי גם האחרונה של הפופ הישראלי. גברת הראשונה, אז אני כנראה הייתי הראשונה שהתחלתי להתעסק במוזיקה כזאת בארץ. האמת פריחת הפופ הישראלי בארץ הייתה בשנות ה-70. אילנית הייתה תוצר פופ מושלם לדעתי של זמרת. מה זה אומר להיות גברת פופ? את יודעת, לא לשיר על דיכאון, לא להתעסק במסרים יותר מדי פוליטיים לדוגמה או חברתיים, יותר להתעסק באושר הפנימי של אנשים ו... שירים כלילים יותר וצבעוניות יותר ו... הסוג מוזיקה הזה נתפס בארץ כ... נחות יותר ופחות מכובד מרוק למשל, או מוזיקת אמצע הדרך. אם אנחנו מגיעים לשנות ה-80, אז באמת כוכבות הפופ הגדולות של שנות ה-80, ירדנה ואופרה. אם עלה ככה ליפסטיק ושאר דאווין. כשהיום מקשיבים לשירים של אופרה וירדנה, אולי הם שירים נורא יפים. אבל אז אסור היה להגיד את זה, העיתונות הסתסקה ברימל שלהם, ובפן שלהם, ובתלבושות שלהם. זה כאילו... כאילו אין לה מה להציע מעבר לזה, ו... להתאפר זה משהו שהוא לא... אסור גם לראות יותר מדי טוב, אסור... חיוך צחור השיניים של אופרה חזה. זכה להרבה מאוד ציניות אל מול המבט הנוגה של יהודית רביץ עם הגיטרה. את חווה אלברטשטיין שהיא תהיה מחר קורא חוקה ואל תחפשו אותה. פופ זה מוזיקה שאמרת לך, היא מתחברת לאושר, לשמחה, לפן, לנסיעה באוטו. מתפוצץ לך אוטובוס ביום ראשון בבוקר, זורקים לך ברדיו סינגל שמח לפח. לפני כמה חודשים ראיתי רשימה של 100 השירים הישראלים הטובים ביותר. אני חושב שלמעלה מ-90 מתוכם היו שירי יגון ותוגה. מלנכוליה שולטת, כמו שכם עוד נרשם. מלנכוליה אהובתו. אהובתו, אהובתי, אהובתנו ועל כורחנו. האבסורד הוא שברמה האישית דנה מגיעה מהמקום הכי קשה. והבחירה בריקוד המחוייך היא בחירה מאוד עמוקה, כי זה איזושהי אמירה שאנחנו לא נשארים בדיכאון, אז אנחנו הולכים למקום אחר. שי קרם, גם כעורך לשעבר של ראש אחד, כעיתונאי, ומסתבר שאתה גם איש שנמצא, שעובד עם דנה מתחילת הדרך שלה. בחשאי מתחילת הדרך. למה בחשאי? כי כל הרעיון של סיפור דנה ושל קריירה של דנה התחיל בעצם כמשהו שהוא בא ממקום מאוד אמיתי, ממקום של של איזה מסר מאוד חשוב שצריך להעביר אותו, ולכן יכול להיות שחטאתי לתפקידי העיתונאי בזה שהייתי לגמרי לא אובייקטיבי מתחילת הדרך בכל סיפור דנה. וידוי מזעזע. הייתי סוכן כפול. אני נורא מוזיקלית, ואני טיפוס נורא של עיבודים.
אבל את לא יוצרת, נכון? אני משתדלת ליצור מדי פעם, דווקא את אחד הלהיטים הכי גדולים בקריירה שאני כתבתי, צעידה סולטנה. תגידי, עשיתי את התקליט הקודם, באיזשהו מקום קראתי שאמרת שאת חושבת שהסיבות, אחת הסיבות שהתקליט הזה פחות הצליח זה שהוא היה ניסיון לעשות פופ מתוחכם יותר. כי הוא היה הרבה פחות קומוניקטיבי ממה שהקהל רגיל אליי. זה היה כאילו אלבום למוזיקאים, שאנשי סאונד יכולים להעריך את העבודה ואת התחכום של המחשבים ואת כל המיקסים. תחלום, תחלום. בחרתי בסאונד עם ביצים קלות יותר לעיכול, לאלבום הזה. מה זה אומר? כשאתה נמצא ברומא, תתאה כמו רומאי, ואני עושה מוזיקה בארץ, אז אם אין כאן אוזניים להבדיל בין סנר לסנר או בין טוף לטוף, אז אני חוסכת את הכסף, לא מתעסקת עם המיקס של העיבוד במשך ימים ולילות, אלא סוגרת אותו הרבה יותר מהר, ו... תחלום. עשית דרך נורא ארוכה מסעידה סולטנה לדנה היום. סעידה סולטנה הייתה כאילו... פרחה עסיסית, לא? אפשר להגדיר אותה ככה. אפשר, בגאווה. היום אני אוהבת את עצמי יותר מאשר אהבתי את עצמי. מה לא תעשי אבל היום שיכולת לעשות פעם? אני לא אקלל אנשים שאני עובדת איתם. מפיקים מאוד חשובים, אני לא אקלל. גולת הכותרת של השינוי זה הבגרות הנפשית והרוגע. השלווה והללמוד ליהנות מהמקצוע הזה. זה כל כך מוזר לשמוע את זה ממך. הבגרות הנפשית והרוגע. אתה יודעת מה? כי סוף סוף הייתה פה איזו דמות עסיסית שלא דופקת חשבון. זה לא סותר את כל השמחת חיים שלי ואת כל ה... זה לא מסרף קצת. לא, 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 בכלל לא. זה בא ביחד. אני שמחה, אני רגועה, אני שמחה להיות רגועה היום.